ממש כל פעם רוצה לשבת. נראה לי חיפשו אותי. לא לי רק ראשוני. אומייגאד, זה גם שם חיבה טוב. יש פה עוד בית. אמרתי יאללה. באמת אמרתי לא להיכנס אליו כזה נכנס. משפחה בו יש. יש משפחה. טוב, אני אצטרף. סגנית. לא. שלא שכחו ממני. רק שלא שכחו ממני. אני אכתוב להם אם אפשר לראות לי. להיות כמה יום אפשר להיות יום ואני קם וזה ממלי נניתה שיש חמודה. אז בואי תשע אוניברסיטה, תשע אמא. נגיד לה, אני הולכת לעבודה. לא, אני לא יכולה להשאיר אותו פה לבד. בואו נבדוק מה היא תגיב. שימו לב מה היא תגיב. אבל בואו נכתוב לה ביי קודם כל. ביי. לא, אי אפשר לעזוב אותה ככה. את תופנה? כן. ביי, זה חמודה. טוב, עכשיו